שהוא אירוע סופר מרגש. אימא לי, אני בהלם. היא מהממת, הקטע שהיא ממש ממש... אני עדיין לא יכולה לספר לכם מה. וואי, הלם. אני מכיר את מיכל. פשוט הרגשתי כל כך מובכת, והיה לי כזה מיני התקף חרדה. בוקר טוב! תראו עם מי אני! רמי לולה! ואנחנו הגענו ליעד, אנחנו עכשיו הולכות לחפש סמלה אדומה לכבוד איזשהו אירוע סופר מרגש שבקרוב הולך להיות לי. אני צריכה ספציפית סמלה אדומה, או אולי חליפה אדומה, לא יודעת, נראה מה יהיה. מה שבטוח, צבע אדום, ואני אוהבת את זה כי זה הצבע האהוב עליי. נכון. אז בוא נלך לחפש! אולי תראי את הלוק שלך? זה השם. השם שלי, זה הלוק שלי, קבלו. היא התאימה את הכובע הירוק שלה למכנסיים ולנעליים. רציתי גם את התיק, אבל נראה לי זה היה קצת מוגזם. לא, למה? אקח שחור. אין דבר כזה מוגזם בעולם של רמי. נכון. כולנו ניצבים בעולם שלך. תכלס, אבל זה נכון. כל אחד הוא הדמות הראשית בעולם שלו, בחיים שלו. נכון. אני הדמות הראשית בחיים שלי, ואת הדמות המשנית אצלי. ואנשים אחרים שמסתובבים הם הניצבים. וככה בחיים שלך, בהפך. אז את חיה בסרט שלך. בדיוק. ואז כשאומרים לכם שאתם חיים בסרט, אז תגידו נכון, ואתם צופים בסרט הזה. אופה, מצאנו סמלה אדומה. למה במצלמה זה נתפס כתום? האמת שהיא מהממת ברמות. יש כאן קולב. בוא נראה. יפים, מחויתים כאלה. האמת זה יכול להתאים לג'קט האדום שהבאת לי. האמת שזה בול עולה עליי, זה יושב לא טוב כאן. למרות שזה כן יפה, לא יודעת, אני מתלהבת. גם יש לזה כיסים. יש כאן שמלות יפות. יואו, תראי את הנצנצים, אהבתי. הגענו לסילבי, יש כאן שמלה אדומה מאוד יפה. יש גם אותה. יש אותי, שזה הגב. וואו, פנסי. וזו הגדימה, שהיא גם יפה. זה כזה יותר... אדום בורדו. אופה, אני רואה פה אדום. מה זה? או, זאת סמלה. אופה, אופה. יש פה כזה פרטה. כן, אבל היא קטנטונת. אין מצב שהיא תעלה עליי. או, תראו את הסמלה האדומה הפנסית הזאת. וואו, זאת יפה. וואו. אבל היא גם ממש ארוכה. איפה יש אדום? החיפוש אחר האדום. קצר, אבל פחות... בא לי שזה יהיה יותר כזה גופייה. כל ארוך בטירוף. לא, אני לא רוצה ארוך, אני רוצה משהו שיהיה קצר. או, זאת ממש יפה. אבל גם... וואו, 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 כמה שמלות אדומות יש פה. אני בהלם. תראי, איזה מושלם. זאת נדירה. זאת פחות הקטע שלי. וואי, זאת וזאת. אימא לב, וזה שהכל פה אדום, מה הסיכוי? השעה כבר 12:38. ראינו המון שמלות יפות, אבל לא מצאנו... את הסמלה האחת הזאת שיש לי בראש, יש לי ויז'ן כזה. גם ידעתי כאילו מה יתאים לי ומה לא, כי אני כבר מכירה איך דברים יושבים על הגוף שלי. אז אנחנו חייבות דחוף לשתות איזה משהו קר מרוב החום ולנשנש. רמי לולה הזמינה ארנצ'י לולה. ארנצ'יני. המשקאות הקרים הגיעו. אורטלינים, באתי לומר, אימאלה, איזה מבולבלת אני. הזמנת גרנית הפקן, שזה ממש טעים. כן, אני מכורה קשות. וואי, כל הזמן מזמינה את זה. אני הזמנתי תות לימון ונאנה. בטח מרענן כזה. כן, מרענן. עם כל החום הזה. וואי, חייב, דחוף. וואו, מושלם. בינתיים העליתי לאינסטגרם שלי סרטון ריל חדש עם ניקיטה. הראיתי את הסרטון הזה לבנות והן פשוט נקראו מצחוק. תקשיבו, זה פשוט קורה מצחוק. אני מרתה להתפקן ולהרוג. חייבים ללכת לראות את הסרטון. בוא ניתם את הארנצ'יני. כאילו בישראל לא משהו. זה בסדר. לכן זה סבבה. נחמד. אבל לא אחד מתומים. תראו איזה צופות חמודות פגשתי. תגידו היי. ותראו איזה כלבים מתוקים יש להן. שני בנים. שני בנים חמודים. או, איזה נעים. טוי ואוסקר. או, איזה מתוק, איזה לשון מתוקה. חמודי מודי. וואי, אני מאוהבת. טוב, תהנו. ביי. הגענו לזרוש, תראו מה מצאתי, שמלה קצרה אדומה. ויש כאן גם מכנסיים אדומים, מחוייתים ממש טוב, אולי אני אמדוד גם. יש כאן גם חצאית אדומה. וואי, האמת שאפשר לשלב אותה עם טופ אדום, נכון? מצאנו עוד שמלה אדומה, רק שכאן יש כזה חורים בצדדים. מה את אומרת? חמוד. נכון?
ממש חמור. זה גם עם גומי, אז זה נמתח. מדדתי את המכנסיים, אני מטטה את הרצפה. כן, זה ארוך. זה ממש ארוך, צריך לעשות לזה מכפלת. מה שכן, זה יושב יפה. ככה הסמלה הראשונה נראה. כאילו... פחות אהבתי שיושבת בחלק העליון. זהו, גם אני. אין לזה צורה כל כך. ככה נראית הסמלה השנייה. פחות אהבתי את הצד. ככה זה נראה בשני הצדדים. תראו מה אני רואה. אומייגאד, אומייגאד, זה בול מה שאני מחפשת. אז זה הוויז'ן שלי. בואנה, תקשיבו, למנגו יש מלא דברים אדומים. אה, גם, לא, אבל זאת פחות תתאים. אה, מה זה? אה, זה נראה לי אבל עם פחות צורה. ויש כאן גם מכנסיים אדומים מחוייתים. נראה לי זה יהיה לי מה זה ארוך. נעליים אדומות, אולי אני אתאים את הנעליים לשמלות? נראה לי פחות. אפשר, אבל לא את הנעל הזאת. למה לא את הנעל הזאת? היא קצת יותר מדי לקה לדעתי. אה, כי זה ממש כזה מבריק. כן, אני חושבת שזה פחות התחבר. אני כן אוהבת שפיץ, אבל אחר. מת כזה. כן, עדיף מת. תראו איזה סמלות נשף יפות יש כאן. או, זאת היא מהממת. תקשיבי, המכנסיים ביג נו נו. זה כזה ארוך כמו לא יודעת מה. אני ממש אוהבת את הסמלה, היא יושבת עליי בול. הבעיה היחידה זה הכתפיות, הן קצת רופפות כאלה. הגענו ל-24/7, יש כאן סמלה אדומה פחות הווייב שלי, אבל יש חליפות. ומכנסיים אדומים. וואו, זה מתרחב. The next day. טוב, אז אנחנו ביום השני, כי אתמול אני ורמילולה לא מצאנו סמלה אדומה שתתאים. והיום גם אורטליני מצטרפת אלינו. כן, אתמול אני עברתי שיעורים באנגלית, אז לא יכלתי. לא נורא. ויאללה, אמן והיום נמצא. אמן, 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 אמן. ואני בדיוק מתלבטת עם הבנות אם גם לעשות ציפורניים. הנה, אז לך יש כזה יותר אדום כתום, ולך זה כזה ורוד עתיק. מה אתם אומרים? כדאי לי לעשות לק אדום, או אולי לק לבן? אומייגאד, תראו, פעם היה כאן מיניסו, ועכשיו יש כאן חנות של הארי פוטר. יואו, בא לי לראות. יש כאן את כל הבתים. אומייגאד, אני בגריפינדור, שתדעו. תגידו לי באיזה בית אתם. אומייגאד, אימאלה. אתם לא מבינים איך אני אוהבת הארי פוטר. אני שרופה עליך. יואו, וגם יש בובות. והינשוף של הארי. וקבלו הכובע המפורסם שמדבר. אלם של החיים. הנה הארי והרמיוני, רון! איזה מגניב זה. יש כאן מלא מרץ' של הארי פוטר. אומייגאד, זה המשחק המפורסם! אין, מיכל הקטנה מתלהבת כל כך עכשיו. בונה, איזה כוס מגניבה. הם גם שמים בחנות מוזיקה כזאת מפחידה. וואי, יש כאן גם פוסטרים. אה, יש כאן גם את הספרים. ניקיטה קרא את הספרים, שתדעו לכם. נראה לי הוא קרא את הספרים לפני שהוא ראה את הסרטים. בטח יש פה את המקל של הארי פוטר. כמה זה עולה? 100 שקל למקל, בונה יקר. הארי פוטר כשהוא יותר גדול. עם המקל שלו, יואו. יש אפילו ציוד לבית ספר. יש גם קופים של הארי פוטר. איזה חמוד זה. הגריד בענק. גבוה בטירוף. אימאלה, אני בהלם. תקשיבי. וואו. מה זה? זה מטורף. וואי, זה נראה מה זה טוב. תראו, יש אותו גם בענק. הרמיוני. יואו. למרות שאני חייבת לציין שזה פחות דומה לה. איזה בית את? אני לא רואה הארי פוטר. ביי. יא, יש גם את הגריד בקטן, איזה חמוד, הדמות האהובה עליי. המשחק שחמט שהיה מציאותי. זה למחירה? אני בהלם, אימאלה, איזה יקר? 1,490 שקל? תראו, יש כאן גם את הגלימות שלהם. יואו, אומייגאד, איזה מרץ' מדהים. הנחש, אני בהלם. יואו, אפילו הבקבוקים. דמבלדור בקטן. ומחורי הארי פוטר, בטח בשוק מהדברים האלה. רק אני שואלת את עצמי, יש כאן את הדמויות הראשיות, אבל איפה רון? כאילו, עם כל הכבוד. הדבר היחיד של רון שאני רואה כאן, זה פוסטר. אולי לא היה את הפסל שלו, אבל... יכול להיות. קבלו, לוחצים כאן וזה מדבר. וואי, אבל זה... שומעים את זה ממש חלש. תראו איזה סט יפה קימו כאן. רק שתדעו שהרמיוני הייתה הקרה של ניקיטה כשהוא היה קטן.
שמלות יפות. תראו, יש כאן סמלה אדומה. זאת נדירה ברמות. גם חמודה. וואי, זאת חמודה בטירוף. על המזל שלי, בדיוק הסמלה הזאת בצבע אדום נגמרה, אז יש בכתום, שזה מהמם. האמת, אני ממש אוהבת את זה, אבל אני צריכה את זה באדום. יש עוד אחת, וואי, ממש יפה. זאת הסמלה, שנייה, 100,000. כאילו, זה נראה קצת במצלמה ורוד, אבל זה אדום. אני מנסה גם סמלה ארוכה, האמת שהיא נראית טוב, יושבת פיקס. זאת הסמלה הבאה, ככה היא נראית. היא מהממת, הקטע שהיא ממש ממש צמודה, שזה קצת חונק אותי. באנו לחנות אחרת. כן. רמי סוגרת לי מאחור, פליט שיעלה עליי. זה נסגר, מה? כן, זה נסגר? נסגר, כן. איזה יופי. אתם לא מבינים כמה היה קשה לסגור לי סמלות. זה לא קשה לסגור. זה כי המידות היו פיציות. וואי, אני חושבת שאני ממש אוהבת אותה. אני ממש אהבתי את זה עלייך. תודה. ממש. כן, אהבת. מאוד. הוספתי עקבים, ככה זה נראה. האתגר סופר קשה, אבל כי... אבל היו כמה אופציות. היו כמה יפות, אני פשוט, מה זה בררנית עם סמלות? הבלות קונות אותו דבר, מה את קונה? אני רוצה לנסות את הג'ל גבות הזה ואת הווקס הזה לשיער. של איזה חברה? גלו? זה של שוורץ קופ, בדיוק. זה שוורץ קופ, שזה חברת בת שלהם, משהו כזה. בטיקטוק אומרים שהג'ל גבות הזה ממש טוב. Got to be. ומה את קונה? מומולדה. מי שלא אוהב מומולדה עם תות, לא מבין עניין. זאת ממש יפה. אהבתי את ה... מגניב. הבנות ממשיכות להיות בתל אביב, ולי בינתיים יש עכשיו פגישה סופר חשובה לקראת משהו סופר מרגש שהולך להיות לי בקרוב. אני עדיין לא יכולה לספר לכם מה. נראה לי מאוד תתרגשו ביחד איתי כשתגלו מה זה. עדיין לא מצאתי סמלה, שזה קצת מבאס אותי. כמעט יומיים שאני שורפת על זה זמן, וזה בעיקר מתיש כאילו לא למצוא את מה שאת רוצה, וששמלות לא עולות עלייך או לא מחמיאות לך. אבל בסוף אני אמצא, אני לא מתיישת. וואי, איזה חום. מרחתי מלא קרם הגנה, לא לשכוח. הגעתי. אם בינתיים אתם נהנים מהוולוג, אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ, להפעיל פעמון. לפרגן בלייק. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו מעלית. סיימנו את הפגישה. יס. חזרנו לבנות. ותראו מה הן מצאו, הן מצאו סמלות מה זה יפות. וואו, אז יאללה, אני מודדת. וואו, תקשיבו, איזה סמלה יפה. אימאלה, יו, אני ממש אוהבת. נכון, היא ממש יפה. תראו, יש לו מצלמת ולוגים. זה ממש יפה. מגניב ממש. יא, תודה. אז אפשרות, אחת האפשרויות. כן, יש. אוקיי, נעלתי עקבים, נראה איך זה עם עקבים. הלוק הזה מתאים עם עקבים שחורים לגמרי. וואו. נכון? וואו. I like. יא, הסמלה נראית מושלמת. נדיר. אז תראו לי, הן לוקחות את אותה סמלה בצבע שחור, אני לקחתי אותה באדום. ביקשנו רשות. אבל לא צריך לבקש רשות, אני הכי הייתי שמחה להתאים איתכן באותו צבע גם. למה אתן לא רוצות אדום? שאלו אותי אם את... לא תאהבי את זה שהם יקחו את זה בשחור. וואי, אלם. אני מכיר את מיכל, היא תכי תשמח. כן, מה? אתן לא רוצות באדום גם? כמוני? לא? טוב, שחור זה מושלם, אני הייתי לוקחת בשחור. אתה רוצה? אני אקח את הסמלה אדומה. ואז נהיה אדום ואדום ביחד, וואו. מה האמוג'י הזה של ה... יו, של הרקדנית. כן. אוי, מושלם. אנחנו באלמר, יש להם סמלות ממש יפות. וואי, אולי תלבשו לחתונה את אותה הסמלה? תהיו תאומות. וואי, בבקשה שלא יזמינו אותי לעוד חתונה עכשיו. די. די, מה הולך לספיק את זה? אל תרגישו צורך להזמין אותי, מי שרואה את זה. זהו. הארנק צועק לעזרה. וואי, לא הראיתי לכם איך זה נראה עליי. זו אותה סמלה, כמו שלהן. אתם תראו בבלוג. יהיה עוד בלוג שאני אראה לכם איך זה נראה עליי. עכשיו אנחנו אותה שקית כולן. המוכרת הייתה ממש חמודה. כן, איזה מוכרת חמודה. מקסימה, באמת. אתם רוצים עכשיו ללכת לקור לך? כן. תלרום גם צריך משהו אדום. אנחנו מורבות, לא אכלנו ליטרלי כל היום מרוב כל ההליכות האלה. שכחנו לאכול, לא חכם, לא ללמוד מאיתנו. קיצר באנו לאכול. הזמנו כזה קריספי צ'יקן, גיוזה, נודלס, כל אחת מה שהיא אוהבת.
וואי, זה טעים הרוטב עליהם. אני אראה לכם הול קטן שעשיתי. איטריות ביצים, ושימו לב, זה מגניב. איטריות ביצים טרד מסורתית. זה בצבע ירוק. אלו איטריות ביצים שהן גזר. זה בצבע כתום, אומייגאד. יש כאן אוניגירי אבוקדו, וגם אוניגירי סלמון צלוי, שזה כמו סושי סנדוויץ' כזה, רק שהעצה היא קריספית כזאת יבשה. אנחנו עושות לכם עכשיו הול קניות של אורטל. תעשי לנו כזה ASMR עם הציפורניים. ג'ל גבות שקוף. ריח של מה? לימון, ריח של סבון, של סבון, כן. זה פקס לשיער, יש את סבון. שיהיה לך קוקו צמוד צמוד. קורקטורים. של קטריס. זה לאדפינות, וזה לקוריות מתחת העיניים שיש לי מלא. לא נכון, לא רואים. אני מסתירה אותם כל כך טוב. קניתי לה כתום כי יש לי לה כתום. אפרונות שפתיים כי יש לי בעיה קשה מאוד מבחינת אפרונות שפתיים. אני מתה על אפרונות שפתיים. לא קנית כאלה כבר? נכון, קניתי עוד כדי שיהיה לי, כי אני משתמשת בגוון הזה, אני חורשת על הגוון הזה. מוש, תתחדשי. רגע, הכוכב של היום. יואו, נורופן. כי לאורתה על קו הראש. תקשיבו, מקודם הייתה לי מגננה נוראית, באמת. לא אכלתי לתפקד, כאילו, גם ילדים באו אליי וזה, ואני כזה, אני לא מרגישה טוב. והיא עדיין הייתה כל כך חמודה והצטלמה איתם וחייכה. אם אתן ילדות עכשיו, אתן כאילו הילדות שבאתן אליי, וכאילו הצטלמתי איתכן ותראות עכשיו את הבלוג הזה, תקשיבו, הייתה לי מגננה כל כך כל כך קשה, אתן לא מבינות. רמי הביאה לי כדורים. אבל את היית ממש מתוקה, אפילו שלא הרגשת טוב. זה הציל אותי, תקשיבו, לא ממומן, לא ממומן, אבל כאילו... אבל יאללה, תעשו את הקמפיין, נורפן. אתם לא מודעים לזה, אנחנו הסתובבנו כל היום בשמש. כמה צעדים הלכנו? שווי, כמעט 18,000 צעדים. איזה כיף, חזרתי הביתה. אגב, בסוף לא הצלחנו למצוא לאלרום איזשהו משהו אדום, הוא היה חייב לטוס לעבודה, אבל הוא ימשיך בחיפושים והוא ימצא בסוף. ורציתי לדבר איתכם על משהו שמה זה הפריע לי. הייתי ביומיים האלו בכל מיני חנויות של סמלות ערב, ובחלק מהחנויות המוכרים באמת היו סופר חמודים, ובחלק מהם... בוא נגיד הרבה פחות. אני אתן דוגמה של חנות אחת שבמיוחד הרגשתי כל כך לא נעים בה, בלי לציין שמות כמובן. בסוף גם מן הסתם שלא יצאתי משם עם סמלה. לא שהסמלות שם לא היו יפות, פשוט בגלל היחס שקיבלתי, הרגשתי שאני לא רוצה שהסמלה שלי תהיה משם. מה שקרה זה שמדדתי סמלות, ולמוכרת היו כל מיני הערות לא במקום על הגוף שלי, וזה לא היה בקטע של לעזור לי למצוא את הסמלה המדויקת, זה היה בקטע כזה של קצת תרגיש כאילו היא מחפשת לעקוץ אותי. פשוט הרגשתי כל כך מובכת, והיה לי כזה מיני התקף חרדה. היה לה הערה על הרגליים שלי, ו... הערה על החזה שלי, על הגודל שלו, וגם היה לה הערה כזאת של למה היא לוקחת סמלות במידות קטנות, היא צריכה לקחת במידות גדולות. עכשיו, אני לקחתי את הסמלות במידות הכי גדולות שהיו בחנות. הבעיה שבחנות שלה, המידות הכי גדולות, הן מידות סופר קטנות. מה אני אעשה שהמידה הכי גדולה בחנות שלה היה נראה לי מדיום או לארג', שזה אפילו לא מידות גדולות. ובאמת שזה לא פוגע בי, כאילו אני הייתי בעבר במידות גדולות, אני יודעת מה זה, היום המידות שלי זה די מדיום כזה. באותו רגע פשוט אמרתי לבנות, בוא נלך מכאן, זה לא הווייב שלי. אני כל כך שמחה שבסוף מצאתי את הסמלה שלי בחנות שבה המוכרת התייחסה אלינו כל כך יפה, ואני לא מחפשת שירימו לי או משהו כזה, אני פשוט מחפשת שיתנו לי להרגיש בנוח. כי בואו, בסוף אני באה לחנות, אני רוצה הרגשה טובה. ובאמת, מסר לחיים, אל תעירו לבן אדם על הגוף שלו. זה פשוט, מה זה ירער לי את הביטחון? וואי, אתם לא מבינים כמה שזה הוריד לי את הביטחון. אני אמרתי לבנות, יואו, אני כאילו... מרגישה כל כך חסרת ביטחון עכשיו, אבל בסדר, אחרי שבסוף מצאתי את הסמלה שרציתי, זהו, הביטחון חזר לי, אני מבסוטה, אני מה זה מודה לחברות שלי שעזרו לי, זה כל כך לא מובן מאליו. טוב, אני טסה לישון, שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך.